ערב טוב אנשים, אוהב ציון, גרילה, קהילת הדיגיטל הגדולה בישראל. מי שיעלה בזום תוך כדי אני אאשר אותו. אני מקליט פה הדרכה, היכרות עם עולם כתיבת הקוד, HTML, CSS ו-JavaScript בסיסיים. רוב מה שאנחנו רואים באינטרנט, בדפדפנים, מבוסס על שלושת השפות האלה, HTML, CSS ו-JavaScript. היום אנחנו נלמד לכתוב בצורה בסיסית HTML ו-CSS. מיכל עולה לשיעור. שלום מיכאל, מה שלומך? ערב טוב. מה שלומך? בסדר. מכיר HTML, CSS? לא. יפה מאוד. וורדפרס מכיר? כן, עבדנו עכשיו. יפה. אז בעצם HTML ו-CSS ו-JavaScript זה שלוש שפות שנלמד בצורה בסיסית, שיעזרו לך לשדרג כל אתר שאתה בונה גם בוורדפרס, וגם יאפשרו לך לבנות אתרים רק בקוד. זה אתרים הרבה יותר יקרים, אבל מן הסתם אתה תראה שהם גם יותר קצת מורכבים לבנייה. אני אלווה אתכם בשיעורים הקרובים ללמוד קוד, וגם ללמוד קוד לשים אותו בוורדפרס. וורדפרס היא מערכת מדהימה, אבל היא תבניתית, ולפעמים צריך התאמות, והלקוח רוצה א' ב', ואם יש לנו שליטה בקוד, איך שומעים אותי אגב? אז אני פשוט מתחיל את ההרצאה, ואם יש שאלות תגיד לי תוך כדי, וגם יש אנשים ששואלים שאלות בפייסבוק, אני גם יענה. אם דברים לא ברורים, אני אהיה מולך. תגיד לי, אוקיי? HTML, אני אוהב להסביר את זה, כמו Word, שיש לך עורך טקסט, נכון? אתה שם תמונות, אתה שם לינקים, אתה שם סרטים, אתה שם טקסטים, פסקאות, כותרות, לוחץ על משהו, לוחץ על כפתור ומעצב אותו. אז HTML ו-CSS זה בדיוק אותו דבר, רק שהכל נעשה על ידי פקודות בקוד. עוד מעט אנחנו נראה את הפקודות בעצמם. HTML זה בעצם מסמך טקסט שמסתיים בנקודה HTML, ו-CSS זה מסמך טקסט שמסתיים ב-CSS, ו-JavaScript באופן מפתיע זה מסמך טקסט שמסתיים בסיומת שם הקובץ נקודה JavaScript. עכשיו, כותבי קוד חינמים זה Visual Studio Code, אפשר להוריד את זה מגוגל בחינם, מאתר לעשות בגוגל Visual Studio Code Download ופשוט להוריד אותו. אני מלמד עליו. יש איזה רעש פה של כפילות מסוימת. אני מלמד איך לכתוב קוד עליו. אם אני אעשה בגוגל וידאו סטודיו קוד, ויז'ואל סטודיו קוד, נגיע לדף ההורדה, code.visualstudio.com, ויש פה כפתור דאונלוד, Windows, Linux, Mac, מורידים מתקינים. כמו בוורד, יש לנו פייל, New File, פייל קובץ חדש, הוא פותח לי, תבחר language מסוים, תבחר איזה שפה. אז אנחנו רוצים, כמו שאמרנו, להגיד HTML. זה שפה שהוא מכיר אותה, אז אני בוחר. ואז בעצם, כשבחרתי את השפה, הוא יודע מה אני הולך לכתוב פה. זאת אומרת שכשאני אעשה סימן של קוד HTML, שזה פתח, שזה משולש, איך קוראים לזה בעברית? שכחתי, באנגלית אני יודע שקוראים לזה curly braces, זה נקרא בעברית, ידוע לך מה השם של זה מיכאל?
נכנסים פה עוד אנשים לזום, שנייה אני אאשר. שלום איוון. איוון שומע אותנו? כן, כן, שומעים אותי? כן, אז אני בוויז'ואל סטודיו קוד רואה שיש לי פה מסמך ריק. אני כרגע לא אכתוב לו כלום, אני רק אשמור אותו על שולחן העבודה שלי. אנחנו לא רואים את המסך שלך, רואים אתם מסך. לא רואים את המסך שלי? אה? אוי ואבוי. לא רואים. עד עכשיו לא ראיתם מה עשיתי במסך? כן, עכשיו אני הורדתי בעצמי. עכשיו רואים. תודה רבה. אז כמו שציינתי, הולכים לאתר code.visualstudio.com/download. אני יכול גם לשלוח לכם את זה בקבוצה, ומורידים לווינדוס, ללינוקס או למק, מתקינים, ואפשר להתחיל לכתוב כל שפת קוד בעולם. ועוד דבר, אתה לא מקליט. אני מקליט. לא. אני מקליט בתוכנה חיצונית, אתה רואה את האדום פה? תוכנה חיצונית, סליחה. כרגע, כמו שאתם רואים, אני במסמך ריק, עם שורה אחת ריקה, והוא נקרא Untitled. זה עורך קוד כמו בוורד, כמו גוגל דוקס. אני פותח מסמך, כותב בו מה שאני רוצה. אם נלמד את השפה בצורה טובה, זה יהיה מדהים, כי כל האתרים שלכם ישתדרגו 100 קומות למעלה. אני אומר לכם את האמת, זה הדבר הכי חשוב ללמוד קוד, כי זה גם ייקח אתכם למקומות אחרים בעולמות ההייטק, אתם תוכלו לפתח להמון המון טכנולוגיות. זה שפות פשוטות, אבל צריך להתאמן. אם אתם תשקיעו שעה ביום, תוך 3 חודשים אתם רוצחי קוד. אני אתן לכם הרבה אתרים שאפשר להתאמן בהם, תרגילים, אתגרים. אני אישית עושה, יש לי בתוכנה גדול שרובו מתבסס על כתיבת קוד מן הסתם. יש את וורדפרס שזה מגניב, אבל וורדפרס, אם רוצים אותה לקחת 100 קומות למעלה, צריך לפתח עליה. והיום אנחנו נתחיל ללמוד פיתוח 3 שפות, HTML, CSS ו-JavaScript. אני מקווה שהיום נצליח לגוע ב-HTML ו-CSS. ובסוף גם נראה איך לעשות את זה באתרי וורדפרס ולהטמיע בהם קודים משלהם. אם יש שאלות, אני פה כמובן. כל השיעורים איתך? אני מקווה מאוד, אם תרצו, אם אני אהיה נחמד. אם תרצו, אני אהיה איתי, ואם לא, יש פה 32 מורים, אני... אצלי זה בלי קוד, וגם אני מפתח דברים קצת שונים, ואני אראה לכם הרבה דברים היום. אז יש לנו פה מסמך טקסט ריק, שאנחנו מעוניינים להתחיל לכתוב בו HTML. אני נורא אוהב ללכת לאתר W3 School ולהתחיל ללמד מפה, כי זה אתר הכי פשוט בעולם ללימודים והכי מלמד והכי אפשר אחרי השיעור ללמוד את כל השפה לבד. פה זה מפורט. זה מה שתסכינו עם זה, עם נתן. כן, אז אני אתחיל גם דרך האתר הזה. כן, אז יש פה משהו כזה. הוא נותן לנו פיסת קוד התחלתית שאני אשים אותה בעורך קוד ויסביר כל אות בה, וכשאנחנו נבין את האותיות פה ואת המוח, אנחנו נבין את כל השפה. אז א' כל אנחנו רואים שכל טאג עטוף. רגע, למה אצלך זה נראה כזה גדול ואחר? כי ככה אני יכול לעשות בשנייה איך שאני רוצה, איוון. אוקיי. אני למד אותך את זה. אנחנו רואים שכל טאג, זה שפת תגיות, נפתח ונסגר. נפתח ונסגר. נפתח ונסגר. נפתח ונסגר. ואנחנו רואים לפעמים שיש בתוך משהו שנפתח ונסגר, שתי דברים שנפתחים ונסגרים בתוכו, ואנחנו רואים שגם יש משהו שעוטף את הכל שהוא נקרא HTML.
ויש משהו שהוא רק נפתח ולא נסגר אחד. זאת אומרת, אנחנו רואים פה המון דברים משונים, ואם אנחנו נבין את החוקיות שלהם, למה זה נפתח ולא נסגר, למה זה פה ובלמטה, וזה פה וזה פה, כל מיני חוקיות. אז אני אתחיל לעבור א' א' על HTML structure, נכון? זה הסטרקצ'ר של מבנה עמוד HTML. הוא מתחיל בהצהרה, שזה נקרא non-closing tag. זה tag ללא סגירה. כל התגים פה הם נפתחים ונסגרים, והסגירה מתבטאת על ידי הסלש הזה, כמו שהבאדי זה הסגירה של הפתיחה הזו. אז זה טאג מיוחד שתמיד אנחנו שמים בראש הדף, שהוא רק נפתח. למה הוא לא נסגר? כי הטאג הזה הוא לא עושה שום דבר, הוא לא מכיל שום דבר. האופציה היחידה שלו זה להגיד לדפדפן, שלום אדון דפדפן, מעכשיו והלאה אתה צריך לרנדר מה? HTML. הוא מצעיר לו על סוג המסמך וסוגר את הטאג. זה תמיד בשורה אחת בקובץ HTML 5 תקין, ש5 זה הוורסיה שעכשיו אנחנו עובדים איתה. זה קובץ תקין. אחרי ההצהרה הזאת, הצהרה זה באנגלית אומרים declaration, אני לפעמים משתמש באנגלית ולפעמים בעברית. אז השורה הראשונה בכל מסמך HTML היא הצהרה על סוג המסמך, declaration, סימן קריאה doc types, מה שמה? מי רוצה שנאשר אותו? אנחנו לא רואים, סליחה, מישהו בזום? תגידו להם בוואטסאפ שאנחנו עדיין לא רואים את זה, וכשנראה נאשר. אחרי שסיימתי את זה, סבבה, הדפדפן הבין שזה קובץ HTML, אבל עכשיו אני מתחיל להגיד לו, תשמע נשמה, אני מתחיל לרנדר לך HTML, וכל ה-HTML נמצא בתגית שנפתחת בתחילת המסמך אחרי ההצהרה ומסתיימת בסופו, וכל ה-HTML הוא בתוכה. עכשיו, כמו האדם שמחולק לשלושה חלקים מרכריים, אד, בדי ופוטר, נקרא לזה, כל מה שמתחת לבדי. אז גם אתר אינטרנט מחולק לאד, שבו כמו אצל בן אדם המחשבות שלו לא נראות, נכון? אבל המחשבות מגדירות מה יקרה בגוף. אז בראש אני אשים דברים שהם לא נראים, אבל הם מגדירים דברים בתוך המסמך. אני אסביר כמו מה, כמו אם אני אכתוב פה מיכאל גורנוי ויעשה קובץ שמור כעל שולחן העבודה. נגיד פה ונקרא למסמך מיכאל גרנוי ואני אשמור אותו, ואני אגש לדפדפן ואפתח אותו. mg.html. אז אנחנו נראה שכתוב פה מיכאל גורנוי. אם אני אשנה את זה ועשה Ctrl S ורפרש, אני אראה שהטייטל השתנה. אם אנחנו רוצים להשפיע על התוכן בתוך הבאדי,
משמע לא פה אלא פה, אז אני אעשה רפרש ואני אראה באמת שהמידע נעלם, ואם אני אחזיר אותו ויוסיף עוד כמה חרבושים הם גם יופיעו. כמובן לא מעוצבים, זה רק HTML ללא CSS. אני יכול לעשות איזה תוכן שאני רוצה ולהפוך אותו לדינמי. אם דיברנו על טייטל, הטייטל הוא בתוך העד. בתוך העד יש טאג שנקרא כותרת, והוא באמת מה שמרנדר את הכותרת הזו. כשאני מסיים אני סוגר אותו. אני יכול להוסיף לעד המון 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 דברים, אבל עכשיו זה לא השלב. אבל אני רק אציין פה שפה מחברים קבצי עיצוב, קבצי ג'אווה סקריפט, שמשפיעים על כל ה-HTML שקיים בבאדי. וכשאני מסיים את העד אני מסיים את העד, ובבאדי אני יכול להכניס מה שבא לי, וכשאני עושה רפרש אני אראה את זה בבאדי, אמנם לא מעוצב. אז בואו נחזור רגע ל-WT-Rescool, ל-HTML Tutorial, אחרי שסיימנו להבין בעצם שיש לנו דקלרציית דוקטייפ, פתיחת תוכן HTML וסגירה שלו בשורה 15, פתיחת טאג עד בשורה 3 וסגירה של טאג עד בשורה 8, פתיחה וסגירה בשורה 4 של טייטל, אגב זה יכול להיות ב-2 שורות, ב-20 שורות, זה לא מעניין, מה שנוח לכם לראייה כרגע. הבנו שבבאדי אני יכול לשים מה שבא לי, הבנו שאפשר להגדיר גם חלק תחתון בסוף הבאדי, בסוף הגוף, שנקרא פוטר, וגם בו לשים תוכן מסוים ולעשות רפרש ולראות אם באמת זה עובד. אז כן, כרגע הדף פולט לי בבאדי סתם טקסט וסתם טקסט, אבל אם אני אעשה קליק ימני ו-inspect element, אני אוכל לבחון ב-developer tools את הקוד עצמו ולשנות אותו תוך כדי זמן הריצה. אנחנו באמת רואים שיש רק טייטל שמביא את זה, בתוך הבאדי שורה ופוטר עם שורה. עכשיו רק אני רוצה להדליק אתכם קצת ולהראות לכם שבעצם אני רואה שהבאדי שלי, הרוחב שלו הוא 1520 על 2480. פדינג זה מרווח פנימי 0, בורדר זה גבול 0 מכל הצדדים, ומרג'ינג של 8 מכל צד. ואני יכול גם לעשות פה 0 ולראות באמת שהוא הופך ל-0. אני יכול ממש לערוך את זה on the fly, אבל יותר חשוב לי להראות לכם שאם אני הולך פה נגיד לפוטר ואומר לו color תפס color מסוים, בוא נגדיל אותו, נעשה את זה דווקא משהו שיהיה יותר נוח לעין לקלוט, green, ואני יכול להגיד לו גם font size 72px, ואז הוא גודל וזה מוגזם, נכתוב לו 24px, סליחה, font size 24px והוא גודל. וגם אני יכול להחליט שאני רוצה לתת מרג'ינג לבאדי של 24 לפוטר, ואז הוא מקבל מרג'ינג טופ רווח, שולי רווח מהלמעלה של 24 פיקסלים. זה הייתה המחשה של 2 דקות איך מזריקים סטייל, עיצוב CSS
לתוך HTML בצורה ידנית. אפשר לערוך את הקוד גם בדפדפן תמיד כשעושים קליק ימני ואינספקט, או דרך האורך קוד לשנות דברים ולערוך אותם. האם יש שאלות עד כאן? רבו יסיים. או שאתם במיוט. מיכאל, הכל ברור? אז אני הולך לעבור על 20-30 קומפוננטות HTML הכי נפוצות, ואז אתם תבינו איך עושים טפסים, איך מעלים תמונות, איך כל מה שקורה באלמנטור ובוורדפרס, מה קורה מאחוריו בקוד. השיעור הזה זה לא שיעור לכתוב קוד, זה שיעור רק להקשיב, ללמוד. שבוע הבא נתחיל לתת בראש בקוד. היום אנחנו עוברים על קונספטים, אני מראה לכם איך להתאמן בצורה פשוטה. זאת אומרת שאם אני חוזר עכשיו לאתר HTML tutorial ב-W3 school, אני יכול, כמו שעשיתי copy paste לקטע הזה, ממש להתחיל ללמוד. אז אני אתחיל בבייסיקס. כמו שציינו, HTML documents מתחילים בהצהרה על סוג המסמך, והמסמך מתחיל עם תגית HTML ונסגר בסוף עם HTML כמו שאנחנו רואים פה. בתוכו ה-visible part של ה-HTML, מה שנראה זה ה-body, ואם אנחנו רואים פה בסך הכל מ-2, 4, 6, 7 שורות, מה נראה בסך הכל? אנחנו נראה שתי שורות בלבד. למה? כי הראשונה היא הצהרה על סוג המסמך, היא לא מתעסקת בהצגה של כלום. השנייה והאחרונה זה פתיחה וסגירה של מסמך ה-HTML. זה הבאדי והסגירה שלו, זה רק הקונטיינר שמכיל בעצם כותרת ופסקה. כמו שאנחנו רואים, כותרת מקבלת באופן דיפולטיבי גודל וצבע, וגם פסקה מקבלת גודל וצבע. אני יכול לשנות את ההגדרות הדיפולטיביות האלה, שיהיה גודל וצבע אחרים, התנהגויות אחרות ותוכן אחר. אז כמו שאנחנו רואים, אנחנו עוברים עכשיו לכיוון של כותרות. הכותרות הן בין H1 ל-H6. אם אנחנו ניקח את הקוד הזה ונזרוק בתוך הבאדי את זה, אנחנו נראה, סליחה, צריך לעשות קונטרול S, רפרש, שלוש כותרות בתוך הבאדי. H1, H2, H3. H3 משום מה מקבל פונט סייז 1.17, H2 1.5, H1.2 EM. לא יודע, בואו נדבר עוד מעט מה זה EM. אבל חשוב לדעת, להבין כל אות פה. אם יש משהו שבסיום הקורס הזה לא תדעו, אוי ואבוי. אתם חייבים לשאול אותי כל שאלה, מה זה EM, מה זה PX, ואנחנו חוזרים ל-W3 school ורואים שאנחנו יכולים גם לשים פסקאות. וכבר נהיה לי מסמך של 18 שורות, ובאמת אני רואה שהוא מרנדר לי את ה-HTML, שלוש כותרות, שתי פסקאות. לינקים, איזה יופי, כל התקשורת בין עמודים, אפשר לעשות לינק. בוא נעשה לינק, קופי,
רק במקום לינק אליהם נכניס לגרילה COIL, ופה נכתוב גרילה סייט, ואז כשאני עושה רפרש אחרי ששמרתי את זה, אני רואה שיש פה לינק, ובלחיצה על הלינק עוברים לאתר גרילה. אמור לעבור. או, תודה רבה. לינקים יכולים להיות חיצוניים או פנימיים, זאת אומרת לינקים לדפים בשרת שלנו, או לינק לתוך מיקום באתר. תמונות, אפשר לשלב תמונות על ידי tag image. אגב, אנחנו פתאום רואים שהתגיות המורכבות מקבלות פרמטרים נוספים מעבר לתוכן, כי ה-P הוא רק טקסט וה-Edge 1 הוא רק טקסט, אבל פה אנחנו רואים שיש דברים קצת יותר מורכבים ואנחנו נדבר עליהם. ובעצם מה שאנחנו רואים זה שטאג יכול להכיל פרמטרים. אני רק רוצה לסדר את הקוד שלי קצת. תודה. אז מה שאנחנו רואים בצבע קרם נקרא attributes, attributes או properties. מה זאת אומרת? אנחנו רוצים להכניס תמונה או לינק. לינק מתבטא בטאג A ותמונה מתבטאת בטאג image. אממה, הלינק צריך לדעת לאיפה הוא מופנה, וגם התמונה צריכה לדעת מאיפה להישאב. אז לתמונה יש SRC שווה ואיפה התמונה יושבת. את זה אני רוצה להוריד כרגע, או שנשאיר את זה. זה עוד attribute של תמונה שבעצם אומר אם היא לא נטענת איזה טקסט להציג, ואת הרוחב ואת הגובה של התמונה כמו שאני רוצה להציג אותה. עכשיו אני רוצה לעשות טריק. אני רוצה ללכת לאתר Visual Studio, לקחת את התמונה הזאת, ולהדביק אותה בקוד שלי, במקום התמונה שהם הציעו לי, כי התמונה שהם הציעו לי היא רלטיבית, סליחה, איפה זה? לשרת שלהם, וזה לא רלוונטי אליי, אז פה אני אשים את זה. את ה-width ואת ה-height אני כרגע אוריד כי אני אשמח לראות אותה בגודל מלא, וגם את ה-alt כרגע. וכשאני אעשה Ctrl S ואלך לדפדפן שלי, אני בעצם אראה שהתרנדרה התמונה לתוך המסמך בגלל שנפלט אחרי הפי האחרונה הזו image שהסורס שלו, ה-SRC שלו, יושב באתר מרוחק והוא מוצג ללא עיצוב, אלא איכשהו שאב אותו, פלט אותו. אז בעצם על ידי image מוסיפים תמונות. The source file alternate text width and out and height are provided as attributes. זאת אומרת, מה שהוא אומר, image אין בעיה, פתח tag, סגור tag, אבל בתוך הטאג הוא צריך להבין מה הסורס שלו. src שווה כתובת, alt שווה טקסט, ווידס שווה 104, את זה אני שיניתי את זה קצת,
אז אצלי זה images rc רק. אין alt ואין גודל כי לא רציתי להגביל אותו. כנ"ל ב-a. ה-a אומר לך, אין בעיה אדוני. פתח או תסגור אותי. רק תן לי href. מה זה href? hyper reference. איפה אני אמור להתחבר כשלוחצים עליי? ואיזה טקסט אני אמור להכיל בתוך זה? זאת אומרת, אם אני עושה פה בלה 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 קונטרול S והולך לעמוד הלינק, איפה התמונה בטח מכסה עליו? שנייה רגע, אני אעיף את התמונה. הלינק נשאר אותו לינק, רק הטקסט ישתנה. אפשר גם בלי טקסט, זה יראה קצת מוזר. קונטרול S, בלי לינק הוא לא נותן, בלי טקסט הוא לא נותן, נשים עוד אחת כדי שנראה איפה זה יושב. תודה רבה. F פותח לי את אתר גרילה. אז בעצם אנחנו מבינים שיש לנו פה שפה שפותחת תגיות וסוגרת אותן, והתגיות יכולות לקבל גם attributes שמכילים דאטה. אם אני רוצה לינק, אני חייב להגיד לו לאיפה הלינק הזה מקושר, כי מה יקרה אם אני לא אשים לו לדעתכם? אתם יודעים מה יקרה? אני הולך עכשיו, עשיתי רפרש ואני לוחץ על הלינק, הוא לא לחיץ כי אין לו לאיפה לטוס לחלל. הבנתם? עכשיו, אתם איתי חברים? יש לי חידה. למה למי שיש כוח לחידות? אז באמת חזרנו לקוד המגניב. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על משהו שנקרא סטייל, עיצוב. אני יכול לפתוח ב-head תגיד סטייל. רגע, לא רואים. אתה לא רואה אותי? סליחה. לא רואה את המסך שלך. סליחה. עכשיו רואים? כן. כמו כל תגיד, אני יכול לפתוח בתוך ה-head תגיד סטייל ולסגור אותה ובתוכה להגדיר מה שבא לי. אני יכול מפה לתת הוראות לפה. בואו נראה איך ההוראות האלה פועלות. אני כותב פה age 1 סליחה age 1 נקודותיים ואני אכתוב color רגע, בוא נלך הכי טוב שנראה את הדוקומנטציה, לא שנלמד את זה על פי הדוקומנטציה, אנחנו בכרום פה. תודה רבה, למדנו את הבייסיק, עוד מעט נעבר לאלמנטים המורכבים, אבל אני קופץ ל-CSS. CSS ראשי תיבות Cascading Style Sheet, גיליונות עיצוב מדורגים, מאפשרים לנו לתת בשלושה שיטות: Inline, Internal או External עיצובים. כרגע כמו שראית אנחנו מדברים על Internal, אנחנו משתמשים בתגית Style בתוך ה-Head. את שתי השיטות האחרות נלמד בהמשך. וכרגע אני רוצה באמת לקחת את הסטייל שהם הגדירו פה, שזה לבאדי הם נתנו background color, אנחנו ניתן לו שחור. אגב, זה שכתוב לך פה RGB 000 זה לא אמור להיות ככה, זה יכול להיות פשוט לכתוב פה black
זה יותר פשוט. אייג' אחד צבע כחול, שזה ייתן לזה צבע כחול, ופי צבע אדום לטקסט כמובן. אז בוא נמחק את כל מה שלא רלוונטי ונשאיר רק אייג' אחד, בדי, ובעצם אנחנו אומרים לראות מסמך קצת מוצב שצבע הרקע שלו כולו הוא שחור. ה-H1 יהיה בצבע כחול וה-P יהיה בצבע אדום. עשיתי save, אני הולך למסמך שלי, עושה refresh. רואה באמת שהמסמך התרנדר עם עיצוב. העיצוב הוא תגית סטייל שנותנת לבאדי בקראונד קולור בלק, ל-H1 קולור בלו ול-P קולור רד, ונגמר הסטייל, ואז מתרנדר ה-HTML ומקבל את הפקודות שיש בתוך תגית הסטייל בעד. אז למעשה ערב טוב איוון, אנחנו ממשיכים ב-CSS. אז למעשה אנחנו רואים... רגע, איפה אני צריך להכניס את הקוד? איך אני מתחיל בכלל? איך אני פותח פייל, משהו? בתוך ה-Visual Studio? כן. קודם כל, איגור ואיוון, אנחנו היום לא לומדים לכתוב קוד, אלא רק רואים. מיכאל ואיוון. אני לא רוצה שתתאמצו יותר מדי לעשות. תבינו, תראו איך זה קל, תראו, תבינו את הקונספטים. שבוע הבא ניתן בראש בקוד, אבל אם אתה רוצה, אתה פותח את ה-Visual Studio Code, File New, אתה כותב, הוא פותח לך, אתה בוחר שפה, HTML, שומר אותו בשם על שולחן העבודה, בשם משה.html, ואתה רואה עכשיו אם אתה תיקח פה את כל התוכן ותשים פה ותעשה קונטרול S ותלך לדפדפן ותכתוב סליחה, נפתח את משה, הנה משה, פתחתי דף חדש, שמרתי אותו. איך אתה בטח כזה? לא יודע. קונטרול O, קונטרול O, פייל אופן בכרום. באופן, אופן, אופן, באופן פייל, בכרום. מכיר? ראית? כן, לא, לא מכיר, עכשיו מכיר, אבל... לא הבנתי, זה קשה, כאילו, אני לא מבין, שמרתי את ה... רגע, בוא אני אסביר לך... איך אני פותח אותו? מה אני עושה? כאילו... מאיפה אני פותח? למה אני מדבר את זה? רגע, רבו ישראל. המסמך HTML רץ בדפדפן. הדפדפן יודע לקרוא קבצי HTML, CSS וJavaScript ולהריץ אותם. אז זה כולה מסמך טקסט עם סיומת HTML. אתה גם לא צריך את ה-Visual Studio Code, אתה יכול גם ללכת לשולחן העבודה לעשות קליק ימני מסמך טקסט חדש ולשמור אותו בסיומת HTML וללכת לדפדפן לעשות קובץ open ולפתוח את הקובץ שיצרת, ואז הוא רץ בדפדפן עם כל הקוד. עד פה זה ברור? עזוב, רק תלמד היום את הסטרקצ'ר, אל תתאמץ להוציא לפועל, יש לנו עוד הרבה אימונים. מה זה סטרקצ'ר? מה אמרת עכשיו? סטרקצ'ר זה מבנה, זאת אומרת, יותר חשוב שהיום נבין את מבנה השפה, למה פה צריך סוגריים מסולסלים, למה פה צריך נקודה פסיק, למה פה צריך נקודותיים, יש סטיילינג, למשל, אם אני רוצה לעצב מעבר לצבע אדום את הפרגרף, אלא להגיד לו
font size. זה רץ לי פה, רק שנייה, זה תקוע לי פה. עוד דוגמה יותר מתקדמת לשילוב CSS היא על ידי קישור לקובץ חיצוני. מה זאת אומרת קישור לקובץ חיצוני? במקום כל עמוד לכתוב לו סטייל משלו, אני יכול להגיד לו להתחבר לקובץ CSS שכרגע לא קיים אצלי. בוא נשים אותו כרגע ב-X, אבל בוא נראה איך עושים את זה. אז קודם כל אנחנו רואים שכל העיצוב מת כי הורדתי את הסטייל. אני אעשה רפרש במשה. אנחנו רואים שאין עיצוב כי הורדתי אותו. אני רוצה להעביר את העיצוב לקובץ חיצוני. למה בעצם לעשות את זה? שאלה טובה מאוד. כי אם יש לי 300 דפים, אני לא רוצה לנהל בכל דף את העיצוב שלו, אלא קובץ אחד שינהל את כל הדפים, ועכשיו אנחנו מבינים מה זה CSS. בעצם אם אני הולך File New ובוחר שפת CSS ושומר אותו כמשה CSS, למה אני אומר לכם משה? כדי שתדעו שכל שם זה מגניב. סליחה, את כל זה אני אמחוק מפה. ופה מה אני אמור לשים? אני אומר לו בעצם משה CSS. נכון מאוד, ושימו לב, הוא גם מזהה לי אותו. אבל בוא נבין מה זה. זה אומר לו לינק, שאנחנו שמים לב שזה גם לינק, זה טאג שסוגר את עצמו, יש לו רק פתיחה, הסגירה שלו היא בתוך הפתיחה, והוא אומר לו הרלוונטיות שלך של הלינק הזה זה לקשר לקובץ סטייל שיט שנמצא בכתובת משה CSS. משמע, מה זה סטייל שיט? סטייל שיט זה אומר רל שווה סטייל שיט, זאת אומרת אדון דפדפן, אני רוצה לחבר לך לינק במוח שהרלוונטיות שלו, מה אני הולך לדבר במסמך הזה, זה קובץ... מה זה רל? רל זה רלוונס. רלוונס. מה הרלוונטיות של הקובץ הזה? קובץ עיצוב. סטייל שיט, קובץ עיצוב. מה הכתובת שלו? משה CSS. עכשיו משה CSS ריק, אז זה לא יעזור לי. אני צריך לחזור, לקחת את שלושת החוקים הללו, זה גם נקרא CSS Declarations, לשים בתוך משה CSS לשמור. עכשיו, משמע, אם זה יתחבר טוב אליו, העיצוב מפה יושתת על פה. בוא נלך לראות את הדפדפן. ריפרש. אולי לא עשיתי סייב, קונטרול S, וגם פה קונטרול S. סליחה. אני בכלל אמרתי שחור בהתחלה, קונטרול S כדי שנראה את זה, זה אמור לעשות ריפרש. הוא נתפס. עכשיו, לא רק שאני יודע שהקוד שלי עובד, אני יכול לראות את זה הלכה למעשה. בוא נראה מה קרה פה. האדיט רנדר ואמר, תתחבר בבקשה לקובץ שנקרא משה CSS, שאם אני אלחץ עליו ככה, קליק ימני, open in a new tab, אני אראה בעצם... המסך אצלך נתקע, לא רואים, כאילו... סליחה, אני אגדיל. רק תגידו לי, אני אגדיל.
לא, מתעכב, אני אומר, כאילו, אתה אומר לוחצים אני בלי בדיליי, כדי, סליחה, סליחה. ואנחנו רואים את זה הרבה טוב, אחרים. אני מהיר מדי, סליחה. אז בעצם מה שאנחנו רואים זה שהעדר נתן לינק למוח של הדף ואמר לו את העיצוב שלך תתחבר לקובץ שהרלוונטיות שלו היא סטייל שיט, איפה היא נמצאת? במשה CSS. ובעצם בגלל שהוא מחובר, הפקודות הללו הצליחו להישאב, ועד שהבאדי התרנדר הם כבר ידעו שאייג' אחד מקבל color blue, הפי מקבל color red, והבאדי background color נקודה black נקודתיים black. למה? כי מתחילת הרינדור של הדפדפן הוא קודם כל הלך ללינק CSS, למשה CSS, לקח את הפקודות, רינדר אותם בבאדי. יש הבנה למהלך? סיבכת, יש לי סלט עכשיו בראש, לא יודע. כאילו אתה בונה כבר עיצוב מובנה אני בונה שנמצא עיצוב ב-CSS, בקובץ אחד ואז... ואני יכול לחבר אותו למיליון דפים. ה-HTML יושב בדפים, אבל העיצוב נשלט מרחוק. אני אראה לכם דוגמה. אני אראה לכם דוגמה חיה. הרי יש לנו פה לא רק את משה CSS, יש לנו גם בו את מיכאל גורנוי. אז אנחנו נוריד ממנו את הסטייל ונראה ש... אני אפתח אותו תחת File Open, ומיכאל גורנוי כרגע הוא ללא עיצוב בגלל שהורדתי לו את ה-Inline CSS. אבל אם אני אלך למשה ואגנוב לו את הלינק ואשים גם אצל מיכאל, אז שתיהם ישבו את העיצוב ממשה CSS, ואז זה מאפשר לי בקובץ אחד לשלוט על מיליארדי עמודים שמחוברים אליי. הבנתם? או שזה מורכב מדי ולחזור על הכל מההתחלה? הבנתי שזה סוג של פרמטר מובנה, שאתה בהתחלה מתקין אותו, אתה בונה צבע וגפנים, ואז פשוט אתה משתמש בזה לאורך כל הדרך. בוא נדייק את זה, מיכאל. זה מסמך הגדרות עיצוביות שאני בונה אותו ויכול לחבר אותו על ידי tag link בעד של כל מסמך, וגם בוורדפרס ה-CSS נשלט ממקום אחד ומוזרק בהדר לכל עמוד. זה התבנית. בעצם CSS זה התבנית העיצובית של האתר שאנחנו הולכים לבנות, או של המודול. ה-HTML הוא HTML, ה-CSS צריך להיות מופרד. לא רק שהוא צריך להיות מופרד, הוא גם צריך להיות חכם. כרגע רק דיברנו על לטרגט אלמנטים, body, h1 ו-p, זה נקרא אלמנטים של HTML, אבל אני יכול לתת לכם עוד דוגמה ולעשות את זה אחרת. אני פה הולך ל-H1 רק שנייה, על אלכסנדר. אני בעצם מרגיש פה עכשיו באמצע מתקפת רוסיה אוקראינה שכל התלמידים הם רוסים. מה זה? ראית מה זה? אנחנו לא אלכסנדר, רק איוון, אוקראינים. מיכאל ואוהב ציון. אתם כולכם אוקראינים או רוסים? אני רוסי. שלא תתחילו לי פה מלחמה משנה. באמצע מה זה הכיתה, משנה מאיפה רבויסאי. כל אחד? העיקר שיהיה שלום בכל העולם. אמן, אמן. זאת מלחמה של בן אדם אחד בגדול. כן. אני רוצה, אלכס, אנחנו לא נחזור אחורה. אין בעיה, אין בעיה. רק תעשו מיוט, חבר'ה, יוצא ממכם הרבה רעש.
אני רוצה עכשיו להסלים את זה עוד יותר. אנחנו היום לומדים דברים קצת מורכבים, אל תעשו אותם, אתם תסתבכו. אני רק רוצה לתת דוגמאות לאיפה אנחנו הולכים. אני יכול לכתוב פה ID, זאת אומרת לתת תעודת זהות לקרוא לה פה משה. לא, משה זה יבלבל אתכם, אני אקרא לה פה מישה, או שנקרא לו פוטין. פוטין וזלנסקי. לאחת נתקרא פוטין, ולאחת זלנסקי. שתיהם הם אייג' אחד, משמע מבחינת ה-CSS, כרגע שתיהם אמורים להיות כחולות. בואו נריץ את זה רגע, נעשה ריפרש. אוהב, הווידאו שאתה עושה מתעכב כזה. סליחה. כאילו אנחנו שומעים את הכל נכון, אבל הווידאו קופץ כאילו. אין לי מה לעשות, אתם בזום, זה גם מוקלט בווידאו. גם כשאתה זז. רגע, אבל למה אני לא רואה את הזה? אני פה במושה HTML. הנה, זה. אז בעצם אנחנו רואים ששתיהם קיבלו את אותו צבע בגלל ששתיהם אייג' אחד. אבל אחד הוא פוטין, אחד הוא זלנסקי. מה זה עוזר לי? בוא נראה. ב-CSS אתה יכול נכון, להגיד, לא, אני יכול להגיד H1, ID גם בלי H1, H1. אתה פשוט יכול להגיד ID פוטין וזלנסקי. אגב, אחת הבעיות הכי חמורות זה ששוכחים את השמות שנותנים ואז זה מתחרבש. זלנסקי. עכשיו הולכים לגוגל, לא סומכים על הראש וכותבים CSS ID. שימו לב, רוצים לדעת איך לכתוב משהו, לא זוכרים הכל, הולכים פה, מעתיקים בצורה אלגנטית ומשנים לפי הצרכים שלנו. אז סליחה, מה עשיתי פה? השם ישמור, תודה. פעמיים אני אתקין את זה, ופה אני אכתוב פוטין ופה זה ל... ופה אני אכתוב רד ופה בלק. עכשיו מה שלמעשה קורה זה שלמרות, רגע שלא עשיתי טעות, למרות ששתיהם אג' אחד ומקבלות הוראות מהחוק של אג' אחד, הוספתי לכל אחד תעודת זהות ובעצם אמרתי להם שחוץ מצבע פונט ייתנו background color שחור לפוטין וזלנסקי לאדום. בואו נלך לראות איך זה נראה. יפה. רגע, צריך להוריד פה גם את זה כי זה מבלבל. הבאדי הוא שחור אז לא רואים את הדוגמה שלי כל כך טוב. יפה. עכשיו מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שבעצם תרגטתי אלמנט גם על פי שם הטאג. משמע אג' אחד, והאג' אחד הם קיבלו color blue. אני יכול אגב תוך כדי לשנות את זה on the fly וזה ישתנה בדפדפן לפי החוקים שאתם רואים פה. ואני רואה גם שה-ID קיבל חוק פוטין, background color black, זלנסקי, ID. ID זה תעודת זהות, זאת אומרת נתתי שם תעודת זהות ל-H1, זה לא H1 חוק לכולם, אלא חוק ל-H1 שקוראים לו פוטין. חוק ל-H1 שקוראים לו זלנסקי. אתם מבינים? שאלות עד פה? זה מורכב.
אבל שאלות שאלות לכם? למה צריך את זה? זה השאלות. אתה יכול לעשות צעד לכל דבר. שיבוא לשמוע. אני באמצע שיעור. שיבוא לשמוע, אני מדבר על קוד. רבו ישראל. אחד הדברים הכי חשובים זה מודל הקופסה. כל האינטרנט זה קופסאות מרובעות, נכון? אם אנחנו שמים לב כל האתרים בעולם, זה קופסאות על קופסאות על קופסאות על קופסאות על קופסאות על קופסאות, בוקס. אם אנחנו רצים על הקוד, יש לי פה פינצטה כזאת, אנחנו רואים שבאמת זה הכל קופסה בתוך קופסה בתוך קופסה. למה זה לא נלחץ לי? הנה. קופסה כזו, קופסה כזו, כל קופסה יש לה את הרווחים שלה, את הצבעים שלה, אבל בסך הכל זה אינסוף קופסאות. נכון? אז אני רוצה לעשות משחק קופסאות בסיסי ללימוד HTML ו-CSS, שמכיל סיכום לכל מה שלמדנו היום. שבוע הבא מי שמגיש לי את זה הוא תותח, וזה לוח בינגו. 9 מרובעים שווים עם צבע רקע שונה ותוכן שונה. בואו ננסה לכתוב את זה עם כל הידע שיש לנו ב-HTML ו-CSS. אני רק יעשה סטופ רקורדינג ויתחיל הקלטה חדשה. זה ייקח לי דקה. אתם יודעים מה זה בינגו? כן. בינגו זה הגרלה שיש לך שלוש שורות על שלוש שורות עם מספרים, ואז יש הגרלה. כרטיס בינגו זה משחק כזה. אנחנו נתחיל היום לתכנת משחק בינגו, ואם השיעורים נשכלל אותו, נשכלל אותו. כרגע אנחנו מעוניינים רק לעשות את המבנה ההתחלתי של בינגו קארד ב-HTML ו-CSS. אז אני יודע שאני צריך 9 מרובעים שווים בגודלם וברוחבם, עם צבע רקע שונה ועם תוכן שונה בגלל המספרים השונים, ושזה יהיה רספונסיבי, יתאים את עצמו לכל מסך. ובואו נתחיל לכתוב את זה. אני משתמש בקבצים שהתחלנו, אני רק מרוקן אותם, וגם במושה HTML כדי ליצור את זה. אז אני מורכן את הכל ומתחיל. אני אשאיר את החיבור למושה CSS כדי שאני אעשה את העיצוב שם. משהו שלא סיפרתי לכם זה דיב. דיב זה קופסה. באינטרנט אתה רוצה לשים בלוק ובתוכו כמה דברים. קופסה, דיב, קיצור של דיוויז'ן, מחלקה. בתוך הדיב אני יכול לשים את הספרה אחת. מה שמה 9 קופסאות? קונטרול C. 1, 2, 3, 4, 5. כן. דיב זה, תזכיר לי, שווה אלמנט, שווה ערך באלמנט או לאזור או לעמודה? גם וגם, שאלה טובה. שאלה מעולה, זה בעיקרון אזור. אבל אפשר גם לבנות עמודות עם דיבים, זה באלמנטור זה קצת יותר לא מוגדר. זה אזור ראשי. אז עכשיו אני מתחיל קודם כל 1, 24, 42, 72, 86, 52, 14, 18, 99. אז מה יש לי פה? בוא נלך למושה HTML. ריפרש. יש לי... Ctrl S, סליחה. עשיתי, יש לי פה בעצם 4 מרובעים לא מעוצבים, 9,
נופלים אחד אחרי השני וממלאים 100% מהמסך. זה לא עיצוב של בינגו קארד. זה כרגע נטול עיצוב, אני צריך להפוך את זה ל9 קוביות מעוצבות. אז מה שאני יודע חכם לעשות זה ללכת למשה CSS וקודם כל בוא נתחיל בלכתוב ID box שאני אוכל לשלוט מ-ID 1 סליחה, לא ID class. עוד מעט נבדים מה ההבדל בין ID לקלאס. קלאס בוקס. ולכולם אני אתן את הקלאס הזה, כדי שאני אוכל מחוק אחד לשלוט בכולם. זה ייקח לי עוד דקה, שנייה. שימו לב, אני שומר על מבנה הקוד ולא מחרבש אותו ולא הורס אותו כדי שהוא יהיה קרי. וכרגע מה שאני מבין זה שיש לי קלאס בוקס אחד שמתייחס לכולם ואני יכול במשה CSS כמו שכתבתי פוטין וזלנסקי בסולמית כשאני רוצה לכתוב קלאס שוב פעם כמו אוהב ציון הוא עצלן הוא הולך לגוגל CSS קלאס נקודה סלקטור רואה שהם כותבים ככה וכותב באמת נקודה מה בוקס נקודה בוקס ופתח סוגריים סולסלות סגור סוגריים סולסלות ופה אני אשים בעצם וידס של 250 px נקודה פיס, נקודה פסיק. אני אתן לו אייט. שימו לב, כל האפשרויות עולות לי אוטומטית, אני לא צריך לחזור הכל. אני אתן לו אייט של 250 px. וגם אני אתן לו בורדר של 3px סוליד גרין. אני זוכר את זה בעל פה, אל תתרשמו, אתם תזכרו תוך יומיים הכל בעל פה, זה רק נראה מלחיץ. ובעצם אני מצפה שאחרי שאני עושה קונטרול S פה ופה, כל הקופסאות יהפכו להיות בגודל של 250x250 עם בורדר של 3 פיקסל ישר מכל צד בצבע ירוק. אז בוא נלך למושה.html ונעשה לו רפרש וקונטרול 0, בואו נראה מה קרה. יפה. פתאום נהיה לי 9 קוביות בגודל. אני יכול להחליט גם שאני נותן לו low width כזה. בואו ננסה לתת לו 25% ונראה מה זה עושה. אפשר לתת גם בפיקסלים וגם באחוזים. אני אנסה לראות. זה אותו דבר, זה בעצם משחק ברוחב. אז עכשיו נשאר לי רק לדאוג שהוא לא ייפול אלא יהיה אחד לאחד השני. ולתת לכל אחד צבע רקע שונה ולמרכז את הטקסט ולהגדיל את הטקסט. אז בוא נתעסק קודם כל בצבעי רקע. אני מבין שלכל אחד צריך להיות ID שונה ואני אקרא לזה פה ID 1 ו-ID 2 ובואו נעשה את זה רק על שתיהם ואתם תנסו לעשות את כל השאר ובעצם אני מבין שיש פה קלאס שמדבר עם כל הקומפוננטות ושתי בוקסות
שיש להם כבר ID שאני יכול לדבר איתם בפני עצמם. אז אני הולך למשה CSS, ופה במקום פוטין וסלקסי כותב 1 ו-2, ובוא נתאה, הם כבר עם background color, בוא נשנה קצת ה-background color, הם כבר עם background color מהפעם האחרונה ששיחקנו עם זה, ופה נשים צבע כזה נגיד, Ctrl S, פה אני אחזיר את זה ל-250 פיקסל, פה זה מוגזם מדי, ובעצם מה אנחנו אמורים לראות עכשיו? אנחנו אמורים לראות עכשיו את כל הבוקסות באותו צבע רקע לבן, חוץ מאחד ושתיים, שאחת תופסת צבע כזה ואחת תופסת צבע כזה. אני אעשה קונטרול S על שתי הקומפוננטות, ועשה רפרש. ואנחנו באמת רואים ש-ID והקלאס נתפס, הקלאס ID רק על שתיהם כי שמנו רק שתי חוקים, והקלאס נתפס על כולם. מה נשאר לי? בגלל שכולם באותו קלאס, להגדיל את הפונט על ידי הקלאס, כי כולם מכילים את אותו קלאס, ואני יכול לשלוט על הגודל של הספרה. אז אני ניגש ל... קוד ואומר לו חוץ מ קלאס בוקס אני רוצה גם פונט סייז, פונט סייז אני רוצה שזה יהיה מסודר, פונט סייז 34px נקודה פסי, קונטרול S, מסתכל אם זה עובד, ובאמת כל הפונטים גדלו. שאלות עד לפה, רבו ישראל. המסך נתקע, רואים. אתם לא רואים את המסך שלי? עכשיו זה עבר. כל הכיתה עושים בגלל המלחמה. דיברת ואז זה קפץ, כאילו, הנה. ועכשיו רואים וידאו בחלקים, פתאום מהירים, כאילו זה נעצר, זה לא אתם המשכנו לדבר. ואז זה קפץ די מהר כזה. חברים, חברים, אני רוצה להעלות לכם את ההקלטה המלאה בלי הפרעות מתוך מה שהקלטתי לדרייב. אני מבקש שתעברו, תקשיבו להרצאה, תבנו את הכרטיס הזה. כמובן שאני אשלח לכם את הקוד.